טוב, אז הנושא שלנו היום הוא נראה לי דבר ש אמור או מעסיק את את ה, את המחשבה של האדם המתפלל, וזה בעצם שתי שאלות שבסוף הן קצת מתחברות ביחד בתשובה אליהן. שאלה אחת היא על עצם הנושא הזה של התקבלות התפילה, הרי איך זה עובד הדבר הזה בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא כמובן הוא עצמו לא משתנה, ואיך המנגנון, איך המנגנון הזה עובד, שבאמת אנחנו מתפעלים וזה פועל וזה משנה וזה קורה. והדבר השני שיותר קשור ממש אלינו בצורה אישית, זה באמת מה הדרך שאנחנו צריכים לעשות, איזה עבודה אנחנו צריכים לעשות עם עצמנו כדי ש כשנתפלל אז באמת תפילתנו תתקבל. אז יש פה שתי פסקאות שבהם אני חושב שהרב עוסק בעצם בעניין הזה. נתחיל דווקא בפסקה י' ד', יש לפניכם, כפי שיש לו ספר, זה בעמוד למד א', בדף לפניכם, שתי פסקאות, הפסקה השנייה, נתחיל איתה, פסקה י' ד', ואז אולי גם נראה איזה משפט מהמשפט הקודם. אז אומר הרב ככה, כל מה שמרומם האדם את מוסרו, כן מתעלה רצונו. אפילו הרצון הטבעי לחיים, ולכל דבר שמתקשר ברצון הנפש, שאותם הדברים עצמם, בעינם, כל בני אדם, וכמה, וגם כמה בעלי חיים חפצים בהם, מקבלים אצל הנשמה המזוככת צורה עדינה. אז איזה מילה חוזרת פה הכי הרבה פעמים בשלוש שורות האלה? רצון. כן, כפי הנראה, תחזור אולי עוד קצת, גם בהמשך. המילה רצון. נשים לב לזה טוב, כי זה יהיה פה מילת מפתח ומאוד משמעותית בהבנת כל המערכת הזאת, כל התשובה לכל הדברים האלה שדיברנו עליהם. אז הרב בונה את הדברים ככה במדרגות. אז קודם כל, משפט ראשון, הרצון שלנו צריך להיות רצון גבוה. אפילו שאנחנו רוצים דברים שכל בני האדם בעולם רוצים אותם, וגם הבעלי חיים לפעמים רוצים אותם, אצל אדם עם נשמה עדינה, הרצון הזה הוא רצון גבוה. יש לכם איזה רעיון לאיזה משהו כזה, לאיזה דוגמה כזאת, משהו כזה שהוא רצון, מה? פרנסה. מה? אוכל שולחן, פרנסה, אופן מעשי, אוכל. עוד משהו? עוד רעיון? איזה רצון? שותף? מה? בריאות. יפה. אני חשבתי אפילו, מה? אפילו חשבתי על הרצון לחיות. נכון, יש איזה יצר חיים כזה שרוצים לחיות? נראה לי, זה מין עכשיו, אתה יכול לרצות לחיות, ואפרופו להיות בריא, ואפרופו בשביל לחיות גם צריך להתפרנס, וזה כל הדברים האלה הם קשורים ליצר החיים, שבשבילו, עכשיו יש לו רמות שונות, אפשר רק לרצות לחיות ככה, לשרוד, להתקיים איכשהו, ואז גם קצת שומרים על הבריאות, וגם קצת צריך גם להתאמץ על הפרנסה, ואולי אפילו
להתאמץ על הפרנסה הרבה, כי רוצים שיהיה חיים טובים מבחינה הגשמית, אבל יש הבדל מאוד גדול אם זה בא מנקודה מוסרית גבוהה יותר, ערכית יותר, כי ערך החיים הוא גבוה יותר, ואז אם אלה הערך של קדושת החיים ושל של האדם בכלל וכל מה שהוא עושה, אז הכל גבוה יותר, אם אלה כל הרצון של האדם הוא רצון ברמה יותר גבוהה. זה, אגב, יש פסקה מאוד יפה במידות ראייה, בערך רצון, תראו שמה באות א', הרב שמה אומר, דבר ראשון שאדם צריך לעבוד עליו, זה שהרצון שלו, במה שהוא עושה, הרצון שלו יהיה חזק. לא יודע אם אתם זוכרים את זה, אבל בדרך כלל בתחילת שיעור א', בתוכנית מטרות, אז יצא לי כמה פעמים ככה ללוות חבר'ה, והיה לי כמה פעמים שבא איזה בחור, הוא שואל אותו מה המטרה שלך, אז הוא אומר אין לי מטרה. ואז אומר, אין לך שום מטרה? הוא אומר, לא, תשמע, יש לי מטרה, והיא לא קשורה לישיבה. מה, תן דוגמה, אני רוצה לעשות כושר, אני רוצה לעשות דיאטה, אני רוצה, אבל זה לא קשור לישיבה, ישיבה זה מטרות כאלה, שבית מדרש, אני יודע, של תפילה, של לימוד וזה. אז מי שאומר לי דבר כזה, אני מביא לו את המידות ראייה שם בערך רצון, שהרב אומר, קודם כל תרצה משהו ותעשה אותו, זה מצוין, זה מפתח לך את הרצון. אם אתה תצליח לעשות כושר 3 פעמים בשבוע, כמו שתכננת, ובאמת זה, אז משהו קורה אצלך בפנים, אחר כך הרב אומר, ולא ייגמר פה, כמובן אחר כך אתה תרים את זה למדרגות של הקדושה, וזה תעלה את זה למעלות הבאות. זה בעצם קצת מזכיר לי את אותו הדבר. כל מה שאתה עושה, תעשה טוב. תעשה בצורה משמעותית, בצורה רצינית, ממילא זה יהיה במדרג. זה שלב ראשון. הלאה, ההתעלות העליונה הבאה על ידי עילוי הרצון, שעל ידי דעת אלוהים, על ידי קרבת אלוהים, החודרת את הרעיון, את השכל ואת הרגש, את השאיפה והחפץ, הסוער והנח, היא מעלה את כל ניצוצי הרצון לעילוי נשגב מאוד, עד שהם מתאחדים עם השאיפה הכללית של השלמות הגמורה של האור האלוהי השופע בעולם ליתן לו קיום וחיים. משפט ארוך, לקחתי אוויר, קראתי אותו, בואו נשים לב, כי עכשיו יש פה עוד 2 נקודות מאוד משמעותיות. דבר ראשון, הוא בעצם השלמה לפסקה הקודמת. אומר הרב, מה זה נקרא להעלות את המוסר, להעלות את הרצון לרמה גבוהה? להעלות לרמה גבוהה, אתן לכם פה דוגמה של מילים שהוא אומר, עילוי הרצון על ידי דעת אלוהי, שאיפה וחפץ, להעלות את כל ניצוצי הרצון לעילוי נשגב מאוד. זאת אומרת, בעצם מה הוא אומר פה? שמה שאדם כדאי שיעשה, זה שיעלה את הרצון שלו למקום גבוה. זאת אומרת, שירצה דברים גבוהים, ירצה דברים עליונים, ירצה דברים משמעותיים. כי זה כמו שאמרנו, זה השלב הבא, אחרי שהוא רוצה בסדר, הוא רוצה לחיות, הוא רוצה בריאות, הוא רוצה זה, הוא רוצה להיות מוסרי, ברמה פשוטה, ברמה של מידות, כמו שסתם מקובל בעולם, והוא עובד על זה, והוא מפתח את הרצון שלו, וזה מצוין, זה כבר דרגה, אבל זה לא מספיק, יש שלב יותר גבוה מזה, שהוא רוצה דברים באמת עליונים, באמת משמעותיים, שהם כבר קשורים לאלוקות. בעצם עד עכשיו האלוקות פחות הוזכרה פה, אם שמתם לב, בשורות הראשונות, לא הזכיר את אלוקים, כי זה לא קשור לאלוקים. להיות מוסרי, להיות אדם עם רצון חזק, זה לא קשור, זה כביכול לא קשור לאלוקים. הקומה הבאה היא כבר קשורה לקרבת אלוקים, לדעת אלוקים, הוא רוצה לדעת יותר, הוא רוצה להתקרב יותר, הוא רוצה ללכת בדרכיו שהקדוש ברוך הוא במידות, הוא רוצה להשיג השגות עליונות, הוא רוצה להגיע באמת לתיקון, לדברים גדולים, אז הוא הולך, זה קומה שנייה מעוד המשך של השורות הראשונות. אבל בסוף הפסקה הזאת היה משפט חשוב, תשימו לב, אני אקרא אותו עוד פעם, אומר הרב, עד שהם מתאחדים עם השאיפה הכללית של השלמות הגמורה של האור האלוהי. מה לדעתכם המשפט הזה אומר? הרצון הבסיסי של האדם
אחר כך עילוי הרצון, כל זה מתאחד עם השאיפה הכללית של השלמות הגמורה של האור האלוהי. רצון אלוקי, טיפה להסביר. הרצון האלוקי התפתח אצל האדם. יפה, מעולה. יפה, זאת אומרת, בעצם עכשיו אנחנו נמצאים, נקרא לזה קומה שלישית, אחרי שתי הקומות הקודמות שדיברנו עליהן, קומה שלישית, שממש אדם מנסה להגיע למצב שהוא אפשרי, אגב, הוא לא, כדאי לראות, אנחנו בקרקע, אנחנו לא מדברים על איזה משהו לא אפשרי. יש כזה משנה, מסכת אבות. עשה רצונך כרצונו. עשה רצונך כרצונו. יש בעצם אמירה כזאת, יש סוג של הדרכה כזאת. עשה רצונך כרצונו. עכשיו, מה הוא רוצה? מה הוא רוצה? מה הוא רוצה? זאת אומרת, כאילו שאלה קצת זה, אבל באמת, כאילו, אם היינו יכולים לשאול אותו, מה הוא רוצה? מה הוא רוצה פה בעולם? טוב, שלמות. עוד איזה מילים ככה שיכולות להתחבר. מה? תיקון, שלמות, שאיפה. יפה, זאת אומרת, בוא נגיד ככה, מה שאנחנו אומרים פה עכשיו ככה בדקה, זה כמובן נושא שיש מקום להתעסק בו, אבל בעיקרון, בספרי המקובלים, או הרמח"ל וכדומה, אז מדברים, מה מטרת העולם, למה הוא ברא את העולם, בשביל הברואים, שישיגו אותו, שזה, אבל כל התשובות פה היו נכונות, כי באמת ברור שמה שהקדוש ברוך הוא רוצה, הוא רוצה תיקון, הוא רוצה עולם שלם, הוא רוצה עולם טוב, הוא רוצה עולם עם שאיפה כל הזמן לשלמות וכדומה. אז אם כן, שימו לב לכל זה ככה, מה שנקרא, לוקח אותנו, תכף מביא אותנו ללוז של הדברים, לדבר העיקרי של הדברים. אז בעצם, עוד לפני שאנחנו מדברים על תפילה, מה שאנחנו צריכים להגיע בחיים זה לשאוף למצב הזה, שהרצון שלנו יהיה כמה שיותר קרוב לרצון האלוקי. זאת אומרת, גם אנחנו נרצה עולם מתוקן, עולם שלם, עולם טוב. זה הדברים שאנחנו רוצים. זה נקרא שהרצון שלנו הוא רצון מאוד עדין, הוא מאוד גבוה, הוא מאוד נעלה, כי זה הדברים שבאמת מעניינים אותנו, ואכפת לנו מהם, ועליהם אנחנו פועלים וחיים ועושים אותם בעולם. עכשיו, מפה אנחנו מגיעים לנושא של התפילה. אומר הרב, כשמעוררים רצון כזה, על ידי התגלות חפת של צדיק יסוד עולם, של איש החי את חייו בצורה בהירה, באור חי העולמים, המבוקשים מתמלאים. השלטון מתגבר מפני אור האלוהים המתנוצץ בארצון הטהור של מילואת החוכמה והחסד. כשמגלה אדם כזה את רצונו על ידי התגלות נפש של תפילה, אור חי העולמים מתגלה על נתיבות החפץ המבוטא בשפה. חפץ זה מילה אחרת לרצון, מבוטא בשפה במילים, המתגלה על ידי דיבור חיצוני, תפילה, ממש דיבור, והיגיון פנימי בעוז חיים, ומגלה מתוכיות הנשמה את המגמה של הטוב הכללי ביחוסו לזה הפרט היחידי, שעכשיו רק הוא הנה הוא מגמת פניו של המעתיר. עוד פעם קראנו קצת משפטים ארוכים, משפט ארוך, אז
בואו ננסה אבל להבין מה הוא אומר, כי פה בעצם נמצא הלב והנקודה המרכזית שאני חושב שחשוב להבין אותה ואחר כך להפנים אותה ולנסות לחיות אותה. אומר הרב, בעצם התפילה עובדת בצורה הבאה. הקדוש ברוך הוא הרי אם הוא רוצה יכול לתקן את העולם כל רגע בשנייה אחת, לעשות את כל התיקונים בעולם, לרפא את כולם, לסלוח פרנסה לכולם ולבנות בית המקדש והכל שלם והכל טוב. הוא כמובן לא עושה את זה, כי הוא רוצה שזה יבוא מאיתנו. עכשיו, יבוא מאיתנו זה בעצם בכמה מסלולים. יש מסלול של העשייה היומיומית בחיים. כלומר, יש בחירה חופשית. וכל אדם באופן כללי צריך לבחור בטוב, בכל ההתמודדות שלו, ביומיום, עם המאבק בין הטוב לרע, בין הדברים היותר נכונים לפחות נכונים וכו' וכו'. מידות טובות, קיום מצוות, תיקון העולם, לעשות חסד בעולם, כל הדברים הללו, לעשות אותם ביומיום של החיים, פשוט לעשות אותם. זה מסלול אחד. יש מסלול שהוא בתוך המסלול הזה, וזה מסלול של לימוד תורה. אנחנו יודעים, אם יצא לכם אולי נפש החיים שער ד', יצא ללמוד. נפש החיים שער ד', שיעור ד', שער ד', מה? עוד לא? לומדים, לומדים. אז תכניסו, מי שעוד לא, אז להכניס לתוכנית של הלימוד, את כל נפש החיים כמובן. שער א' על מעלת האדם, ב' וג' על תפילה, ושער ד' על תורה. כמה תורה פועלת ומתקנת בעולם. זה שמאוד מחזק ברגעים של חולשה, פסקה מנפש החיים, ככה נותנת לך כזה, זה פצצת אנרגיה כזאת להמשיך ולהתמיד וללמוד, כי אתה יודע שכל, באמת כל מילה, כל משפט פועלת דברים עליונים. אז יש מסלולים. אבל אחד המסלולים המאוד מאוד מרכזיים בעניין הזה של התיקון של העולם קורה בתפילה. למה? כי אם אתם זוכרים את הפסקאות הראשונות, וזה כל הזמן פה ככה, אנחנו כל הזמן פוגשים פה דברים ככה, וזה טוב, כל פעם פוגשים דברים מההתחלה, הרי מה הוא אמר בהתחלה? הנשמה מתפללת כל הזמן. זאת אומרת, מה זה נקרא שמתפללת כל הזמן? היא בעצם כל הזמן רוצה לתקן. היא רוצה לתקן את הגוף שבתוכו היא נמצאת, היא רוצה לתקן מסביב את כל ההוויה, את כל הסביבה, היא רוצה לפעול על כל העולם, כי היא חלק אלוקא ממעל, ובעצם היא הרצון האלוקי, שנמצא בתוך כל אדם, מכוסה בהרבה מסכים וקליפות, אבל זה באמת בתוך כל אדם, זה מה שקיים וזה מה שהיא רוצה. במשך כל היום, אם אתם זוכרים, אז הוא אומר, היא עושה את זה על ידי כל מיני פעולות שהיא עושה. כמה היה משפט שהוא אמר, נמצא שכל התורה וכל החוכמה וכל מה שהאדם עושה בחיים, זה בעצם גילוי של התפילה המתמדת של הנשמה. כי מה היא רוצה? היא רוצה לצאת מהכוח אל הפועל. היא רוצה שיהיה מתוקן. אז איך היא עושה את זה? היא עושה דברים מעשיים. בונה את העולם. פתחת אותו ועושה את הכל בצורה ערכית, בצורה מוסרית, בצורה מתוקנת, עם תורה ועם מצוות וכו'. אבל מה קורה בזמן של התפילה? ראינו, בזמן של התפילה זה יוצא בריכוז מאוד מאוד גדול, זה יוצא בזמן מתאים, שנראה את זה באחד השיעורים הקרובים, שחרית, מנחה, ערבית, יש כל זמן כזה, יש לו איזה תכונה, יש לו איזה אור מסוים שהוא מאיר, ובזמן הזה כל הנשמה הזאת, כל הרצון, עכשיו אנחנו אז דיברנו על הנשמה, עכשיו הפסקה הזאת זה פסקת הרצון. כל הרצון של האדם, שהוא רצון של טוב ותיקון וכו', כל הרצון הזה בשעת התפילה אמור לצאת מהכוח אל הפועל, ובעצם לומר שאנחנו רוצים, כלומר, לומר לפני הקדוש ברוך הוא שאנחנו מאוד מאוד מבקשים שהוא יעשה את מה שהוא רוצה ממילא לעשות. כלומר, אנחנו אומרים לו, הרי אתה רוצה עולם מתוקן. לא יודע אם אתם זוכרים, אבל אני ככה, זה נתפס לי מאוד חזק. הרב נוח נתן פה שיחה על הרב מוטי שטרנברג. בשבעה או בשלושים, לא יודע אם אתם זוכרים,
זוכרים, לא מזמן, נכון, הרב מוטי, וביקשנו מהרב נוח, שהוא היה אצלו כל שבועיים בירושלים וכו'. הרב נוח אמר שהרב מוטי היה אומר להם הרבה פעמים, תשימו לב שבתחילת 18, חלק גדול מהברכות מסיימות במילים, כי אתה שומע תפילת כל פה, כי אתה, כי אל גואל, כי אל רופא נאמן ורחמן אתה, כי אל גואל חזק אתה, כי אל טוב, שימו לב, אני, את האמת, פדיחה, עד שהוא אמר את זה, לא שמתי לב. כל הזמן אתה לומד דברים חדשים, ברור, כאילו, פשוט, מה, לא יודעים כלום, כאילו, כל הזמן רק מתחילים, כאילו, רק מתחילים היום ללמוד. אז זה מדהים, ממש כמעט בכל זה, כי אל טוב וסלח אתה, כי אל רופא נאמן, כי אל גואל זה, כי תהילתנו אתה, כי אל רופא נחמן וחמן אתה, כי אל טוב ומטיב אתה ומברך השנים. קיצור, מדהים. אז מה זה, מה זה? אז הוא אמר דבר נפלא, הוא אמר את זה על הרקע, הוא היה חולה בסרטן. הוא אומר שהוא כאילו היה אומר לקדוש ברוך הוא, הרי אתה רוצה ש... כאילו, הרי אתה רוצה שאני אהיה בריא, שאנחנו נהיה בריאים. זאת אומרת, בסוף זה גם האדם, כולל את עצמו בתוך הכלל, כן? אבל, קדוש ברוך הוא בעצם, למה הוא רוצה שנהיה בריאים? כי הרי הוא רוצה עולם מתוקן. הרי העולם הוא חסר, ואז האלוקות היא חסרה. זאת אומרת, בסוף, נכון, אומרים, מה, אם הקדוש ברוך הוא, אם יש הקדוש ברוך הוא, אז יש כל כך הרבה אנשים חולים. יש כל כך הרבה אנשים יש להם בעיות פרנסה. איפה הוא היה בשואה? כאילו, אם יש כל מיני צרות בעולם, כל מיני חסרונות, אז מי אחראי להם? כביכול, מי אחראי לחסרונות האלה? כביכול, בורא עולם אחראי לחסרונות האלה. כמובן, אני אומר כביכול, כי ברור שיש צד שני למטבע. צד שני זה אנחנו. כנראה שאנחנו אחראים קצת יותר ממנו. אבל כאילו, מבקשים בתפילה, אומרים לו, הרי אתה רוצה... אנחנו רוצים את מה שאתה רוצה, הרי אתה רוצה שלכולם יהיה פרנסה. זה יעשה קידוש השם עצום. אני חושב על זה תמיד בברכת קיבוץ נדחי ישראל, בקיבוץ גלויות. הרי חזקאל אומר, הנביא חזקאל אומר, שהחילול השם הכי גדול זה שעם ישראל נמצא בגלות. אחרי שם את הפסוקים, יש בחזקאל ל"ו, באמור להם עם השם אלה ומארצו, ויחללו את שם קודשי, ככה אומר על ידי חזקאל, וחיילו את שם קודשי, באמור להם, עם השם אלה ומארצו יצאו. זאת אומרת, אומרים הגויים, כמו שהרב אליהו דיבר, היינו בירושלים, הוא אומר, באי בנוצרים, אומרים, וואלה, החזיר אתכם, כאילו, אין לנו מה להגיד, החזיר אתכם, בנינו על זה כל הזמן, שהפסיק לבחור בכם, והנה, אתם עם השם אלה, מארצו יצאו, אז אתם לא באמת עם השם, והוא בכלל לא השם שלכם, ואז הוא בכלל לא השם, כי אם הוא לא השם שלכם, אז בכלל הוא לא קיים. ובקיצור, ואז אני חושב על קיבוץ גדויות, אני אומר, קדוש ברוך הוא, תקבץ את נדחי ישראל, כי זה יהיה קידוש השם, כאילו בשבילך, כביכול בשבילך, מה שנקרא. כן, מה שנקרא עבודה צורך גבוה, זאת אומרת, אנחנו רוצים את הקידוש השם. אנחנו רוצים שהעולם יהיה מתוקן, כי הוא רוצה העולם מתוקן, וזה מקדש את שמו כשהעולם מתוקן. וזה גם, זה גם מה שנכון לעולם, אם העולם יהיה, כמו שהרמב"ם אומר, אם העולם יהיה, אם לכולם יהיה פרנסה. ולכולם יהיה בריאות, אז כולם יוכלו לעבוד את השם, יהיה עולם מדהים, כולם יכירו את השם, כן, וכולם יוכלו לעבוד אותו בקלות, ולא יהיו טרודים בכל המלחמות, ובכל השיעבוד גלויות, ובכל ה... כי אתה רוצה את זה, כי אתה שומע תפילת כל פה, אתה רוצה לשמוע את התפילות של כולם. אז זאת אומרת, שמה זה ממש ככה, ממש עזר לי בכוונה של התפילה, ממש לחשוב על הכוונה של התפילה, שבעצם, הרי ידוע שתפילת 18 היא נאמרת בלשון רבים. עכשיו אנחנו נראה ככה בעזרת השם בשיעור נוסף יותר ממוקד שהרב מדבר על זה, אבל הוא כבר רומז לזה פה. אתה מבקש, הרי אתה לא מבקש בתפילת עמידה, תפילת 18, אתה לא מבקש על אנשים פרטיים. אנחנו רואים שיש מקומות שאתה יכול להוסיף, יש כאלה שמוסיפים, יש כאלה שמוסיפים מעדיפים להוסיף הכל בסוף, באלוקי ניצור. אבל ברור שמלכתחילה הסגנון של הברכה הוא סגנון על כולם. זאת אומרת, לא מתפלל עכשיו רק על החולה שאני מכיר. כי החילול השם
אם זה משהו פרטי שלי, שלי כואב מזה שמישהו שאני מכיר חולה, אז כל האנרגיות שלי זה רק עליו. כי אני מגיע לזה לגמרי ממקום פרטי. שומעים את ההבדל כאילו בגישה? כאילו אני ממש מרגיש עם עצמי שזה עבודה לעשות. כי בצורה טבעית אתה מבקש על מי שאתה מכיר. על מי שהכי כואב לך וחסר לך שיש לו איזה בעיה. אבל אם אתה מצליח להעלות את הרצון שלך למקום כזה שבאמת אתה באמת רוצה שכולם יהיו, הכל יהיה טוב, וכולם יהיה בריאות, כולם פרנסה, כולם יחזרו בתשובה, כולם יגיעו לארץ, זה מה שאתה רוצה, אז אם אלה ברור שהצורך הפרטי שאותו אתה יותר קרוב אליך, ברור שהוא נבלע בתוך הדברים הכללים. אחר כך אני מוסיף, יש לי אלוקה ניצור, אני מוסיף את השמות הפרטיים, כי בסוף אדם קרוב את זה לעצמו, והוא מתפלל באופן מיוחד, ומזכיר שמות או בכוונה את מי שקרוב אליו, לא יכול עכשיו לזה. אבל בתפילת 18, שזה התפילה העיקרית, כן, זה עולם האצילות, זה המקום הכי גבוה, יש תהליך, מגיעים לקצה, לשיא, תפילת עמידה, תפילת 18, שמה המבוקשים מתמלאים, כי בעצם זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. הוא רוצה שאנחנו נרצה את מה שהוא רוצה, ואם אנחנו רוצים את מה שהוא רוצה, אז הוא מקיים את מה שאנחנו רוצים, כי לזה הוא מחכה. כלומר, לזה אמרתי בהתחלה, הוא יכול לתקן הרי את הכל לבד, אבל למה הוא מחכה? הוא מחכה לראות שזה יבוא מאיתנו. לבוא מאיתנו זה המאמץ הרוחני הזה שלנו להתעלות מעל קודם כל מעל הקטנויות בכלל שלנו, של החיים, שזה שלב ראשון, שבכלל אנחנו מתפללים, כי לפעמים אנחנו בכלל מרוכזים, בכלל, זה בכלל נמצאים בכלל ברמה אחרת. אחר כך עולים כמה ומתחילים להתכוון על הדברים הפרטיים שלנו, ושל האנשים הקרובים אלינו, זה עדיין לא על רצון השם המלא, זה עדיין. ואז אנחנו משתדלים לעלות עוד קומה, ואז אנחנו כבר ממש שותפים איתו. אנחנו פשוט אומרים את מה שהוא רוצה, וכיוון שזה ככה, אז המבוקשים מתמלאים. אתם תראו שיש פה פחות שתי פסקאות, ובמידות ראייה, בערך רצון, זה מופיע עוד פעם, הפסוק, ותגזור עומר ויקם לך. מה חז"ל דורשים מהפסוק הזה? אחרים אולי, ותגזור עומר ויקם לך. דורשים על זה, הקדוש, צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. תגזור אומר, מי גוזר? הצדיק. כלומר, אנחנו, הבני אדם, אנחנו אומרים, והוא חייב לקיים. הוא כאילו חייב לקיים. למה זה כאילו חייב לקיים? כי ככה הוא יצר את המנגנון. קראתי לזה בהתחלה, בוא נבין את המנגנון, איך הוא עובד. הוא קבע את המנגנון הזה. הוא אומר, זה מה שאני רוצה, אני רוצה שתעשו את רצונכם כרצוני, ואם תעשו את זה, אז אני כבר אעשה את מה שאומרים. ולכן, ככל שאדם הוא בדרגה יותר גבוהה, אז הקדוש ברוך הוא יותר מחויב, כאילו, נקרא לזה ככה, לעשות את מה שהוא אומר. כי הנה, כי הוא עוד מתקרב אליו עוד ועוד ועוד. עכשיו, כמובן, יש בזה דרגות וזה, אנחנו לא מתעסקים פה עכשיו עם איזה... לא יודע מה, מדרגות, מי יודע מה. ברמות שלנו, טוב, גם ברמות שלנו, יש גם עניין של תפילת רבים, שכל אחד מתאמץ על משהו אחד, ומשקיע בדברים מסוימים, ויש לו את המעלות שלו, ואז מכולם ביחד, יוצא כוח מאוד מאוד גדול, שבסוף, אני מתפלל, כתוב שבשומע תפילה, אז להתכוון, כי אתה שומע תפילת כל פה. זאת אומרת, אז מה אומרים בשומע התפילה? בעצם אתה אומר לקדוש ברוך הוא, תשמע, אז כל אחד מגיע לשומע התפילה, ואז הוא נזכר פתאום שבכלל היה לו איזה ברכה, שהוא בכלל היה במקום אחר, ריחף פה, ריחף שם, ולא הצליח להתרכז. אבל הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני מבקש, נשמע את התפילות של כולם. כל אלה שאיתי פה עכשיו מתפללים איפה שאני נמצא עכשיו, ובכלל, בכלל עם ישראל, כולם מתפללים היום, שחרית או מנחה או ערבית, כולם מתפללים. נשמע את התפילות של כולם. למה זה חשוב? כי מכולם ביחד, איך אומר כוזרים, מכולם ביחד תצא משהו שלם. בסופו של כל אחד השקיע מאוד במשהו אחד, אכפת לו מאוד, כואב לו מאוד, חילול השם על נושא מסוים. כואב לו מאוד שיש איזה חיסרון כזה שבאמת מאוד מעכב
את ההתגלות האלוקית ואת את הטוב בעולם וכולי, ועל זה הוא מתאמץ יותר בתפילה. אז מצוין, אז תשמע את תפילת כולם, תפילת כל פה, התפילות של כולם, וזה זה יגיע למבוקש. זה בעצם, אני חושב, הלוז של הדברים. מה שקצת ככה מחזק את זה, אם תראו רגע בפסקה י"ג, תראו פסקה י"ג, שבכוונה לא התחלתי ממנה, שם הוא אומר ישר, הוא אומר, פעולת התפילה היא מצד הדבקות באלוהים שלה. הדבקות עושה את הצורה דומה ליוצרה, מובלעת בכוחה העליון. שימו לב, דבקות, בתפילה יש סוג של דבקות, יש קרבה. הקרבה הזאת, מה היא עושה? היא עושה את הצורה דומה ליוצרה. כלומר, את האדם שהוא הצורה דומה ליוצר, שהוא הבורא. וסגולת הדבקות היא שבאותו התיאור שהדבקות האלוהית נצטיירה, פועלת היא את פעולתה באופן יותר נרגש, והביטוי של התפילה הוא הופעת הרעיון והחפץ שכך וכך יעשה. והביטוי בא מול האלוהים. כפי אותה עמידה של הידיעה המפותחת בענייני האלוהות, כל אחד כמה הוא למד בענייני האלוהות, זאת אומרת כמה הוא למד תורה, ודאי כמה הוא למד תורה גם יותר רוחנית, יותר אמונית, יותר פנימית, אז הוא יותר מכיר את רצון השם, יותר הוא יודע להגיד מה הוא רוצה, כמו שאמרנו, מה הוא רוצה, מה מטרת הבריאה, לומדים את זה, עוסקים בזה, ושזיכוך המעשים והמידות שקדמו לה. למה זיכוך המעשים? כי אמרנו, התחלנו בהתחלה, עובדים על הרצון, הרצון הפשוט, מתקנים את המידות בצורה הפשוטה. ככל שזה יותר מפותח, כוח הדבקות יוצא אל הפועל, והאחדות הכללית מתגלה, והשליטה הרוחנית, מה זה שליטה הרוחנית? זה בעצם, אנחנו מתפעלים, והקדוש ברוך הוא מקיים. הוא עושה את מה שאנחנו כאילו אומרים לו, כמובן מבקשים ממנו, אנחנו לא אומרים, אנחנו מבקשים. אבל הבקשה שלנו הופכת להיות ממש, תראו, להרבות חסד, הגנה וטובה מוזרחת בשלה הצוויה. ותגזור עומר ויקם לך ועל דרכיך נגע אור. כמו שאמרנו, מפה דורשים, צדיק עוזר, קדוש ברוך הוא מקיים. הרב קוק אומר, זה לא רק איזה צדיק אחד, לא יודע, בדורו, אלא זה הפעולה, זה פעולת התפילה, זה קרבה גדולה שיוצרת בעצם אינטרס משותף. אנחנו רוצים את מה שהוא רוצה, וממילא הוא עושה, כי ככה הוא יצר, זה המנגנון שהוא יצר. הוא אומר, אני רוצה שזה יבוא מכם, שאתם, יש שיעור שנותן לפעמים כשלומדים מסכת ברכות על מצוות התפילה. לא יודע אם יצא אולי משך שנים פה, אני לא זוכר. מצוות התפילה, יש מחלוקת גדולה בין הרמב״ם לרמב״ם. הרמב״ם אומר שהתפילה היא כל יום, זה עבודת השם, כל יום, זה... הרמב״ן אומר, זוכרים את הרמב״ן? מה הרמב״ן אומר? התפילה היא... מה? התפילה היא דרבנן. מתי כן יש תפילה מהתורה? מה? שיש צרות. שצריך משהו, זאת אומרת שחסר משהו, שיש צרות, ככה אומר הרמב״ן. כדאי לעסוק בסוגיה של תפילה, סתם, מה זה תפילה? אם זה מצווה או לא מצווה, זה חלק מהסיפור. עכשיו, על הרמב״ן שם שואלים, אומרים על הרמב״ן, רגע, מה זאת אומרת? מה, אנחנו נתפלל רק שכאילו, הקדוש ברוך הוא כאילו, ככה אנחנו לא איתך, ואם יש לנו בעיה, אז אנחנו פתאום מתפללים. זה לא נשמע טוב. נשמע כזה כאילו, אלוקים לשעת צרה כזה כאילו. אבל מה ההסבר של הרמב״ן? ההסבר הוא מאוד פשוט. הרמב״ן אומר, אם לא חסר כלום, אם הכל מתוקן, אז הסימן שמה? שלא צריך להתפלל, כי עשינו כבר את כל העבודה. זאת אומרת, הכל מתוקן. הרי אין כמעט מצב כזה בעולם שאין צרות, אין חסרונות. המהר"ל אומר, היה 5 שנים בתקופת שלמה המלך, נדמה לי שהוא אומר בנצח ישראל. אומר, היה 5 שנים, שהכל היה מסודר. נכון, יש תיאור כזה, יהודה וישראל יושבים, כחול אשר אספת הים, איש תחת גפנו, תחת עינותו, וואלה, בית מקדש בנוי, העסק עובד, יש נביאים, יש סנהדרין,
יש בית מקדש, הכל עובד, איש תחת גפנו, יש גם גפנו, תהנתו, יש גם פרנסה, יש חוכמה, העסק עובד. אז אם העסק עובד, אז לא צריך להתפלל, כי הכל מתוקן. זה שלא צריך להתפלל, זה בגלל שעשינו עבודה, עשינו עבודה כל הזמן. אם היה צריך להתפלל, גם התפללנו, ועשינו תורה ומצוות וחסדים, והכל מתוקן, לא צריך להתפלל. יש בעיות, אופ, סימן שצריך לתקן, סימן שלא הכל בסדר. אז אנחנו עושים חשבון נפש, מתקנים כל מיני דברים שאנחנו עושים לתקן, ואז בתפילה, כמו שאמרנו, אנחנו מוציאים מהכוח אל הפועל את כל הרצון הזה לתקן, ואומרים לקדוש ברוך הוא, נו, עשית כאלה חולים, עשית כאלה בעיות, נכון, כן, הגיע לנו, אבל אנחנו עושים תשובה. אחזירנו בתשובה שלנו לפניך, אנחנו רוצים כולם לתקן, אנחנו רוצים כולם שהכל יהיה טוב. ואז מתפללים. עד שעוד פעם, הכל מתוקם, ועוד פעם לא צריך להתפלל. לפי הרמב״ם זה משהו אחר, זה קשר קבוע עם הקדוש ברוך הוא, לא משנה מה, זה לא קשור לצרות, זה מהלך אחר של תפילה, שהוא גם כמובן משמעותי וכו'. הכל פנים, זה בעצם נקרא לזה המערכת, וממילא, אם שאלנו איך התפילה מתקבלת, אז התפילה מתקבלת, כמובן היא לא משנה, בבורא היא לא משנה כלום, הוא לא בשינויים ולא כלום, הכל קורה בספירות כמובן, הספירות, יש ספירות של חסד, ספירות של דין, שאנחנו עושים מעשים טובים, וגם מתפללים בכוונה, אנחנו מושכים שפע מהספירות הטובות, וזה מתקן, זה מתקן, אבל איך זה קורה? זה קורה זה, זה שהתיקון בעצם קורה אצלנו, בעצם אנחנו עשינו את התיקון, עשינו תיקון גם במעשים שלנו, בכל כל היום, כל החיים שלנו, ואת התיקון הזה אנחנו מוציאים מהכוח אל הפועל בזמן התפילה, המילה הנגזרת, אם אתם זוכרים פסקאות שהוא אומר, יש כוח למילים, המילים פועלות, הנוסח של המילים, יש מהלך גדול, איך תפילה פועלת, לא מדבר על כוונות יותר רגיונות, אבל זה כבר סיפור כבר של מקובלים. אבל בלי זה, בצורה פשוטה, כוונה אמיתית, חזקה, על הרצון הזה באמת של עולם מתוקן יותר בשביל הופעת רצון השם בעולם, שאנחנו עושים את זה, אז הוא ממילא כבר, זהו, פשוט אומר, הנה, מצוין, הנה, הם רוצים את מה שאני רוצה, אני עושה. אני רק חיכיתי. רק חיכיתי שתרצו את זה. אתם רוצים את זה. אני כמובן צריך לראות שזה, לפעמים אתה אומר, רגע, אנחנו מתפעלים הרבה זמן וזה לא נענה. בסדר, זה כבר אנחנו נראה פסקה שמדברת על זה, שיש פה איזה כמות של תיקונים, גם אישיים וגם כלליים, שצריך לעשות, ועד שהקדוש ברוך הוא אומר, הנה, זהו, הגיע. זה הושלם, כאילו, יש מספיק מסה של רצון, מספיק מסה של עבודה מלמטה, שזהו, שכביכול, כביכול מתגברת על הגזרה האלוקית, אבל באמת בעומק זה מה שהוא רוצה, מלכתחילה. בדיעבד הוא עושה את התקלות, הוא עושה את החסרונות. וברגע שיש רצון לתקן אותם, אז הדברים נתקנים. טוב. פה, בעזרת השם.